אני מגדיר את עצמי אדם מאמין ודתי. קראתי ספרים רבים על האסלאם, ובשלב מסוים הבנתי שהאסלאם נותן תשובה לכל הבעיות, כך שהקמת מדינה אסלאמית יכולה להטיב עם כולם. אני לא לבד, היו עוד רבים כמוני. עקבתי יחד עם כמה חברים אחר הנעשה בסוריה, וראינו את התמונות, וכל הזמן חשבנו מה לעשות כדי להציל את האנשים מהטבח שמבצע המשטר. התחלנו להיפגש יחד עם כמה חברים מאזור נצרת ווואדי ערה, ובשיחות עלה הרעיון שנצטרף למדינה האסלאמית בסוריה. נפגשנו במקומות שונים ושוחחנו. קבענו שעת מפגש בלי לפרט כלום. שום רמז או מידע מחשיד לא עבר בטלפונים הניידים. כשנפגשנו יחד, היינו משאירים טלפונים מחוץ לחדר, או שקיבינו את המכשיר לגמרי. הבנו שכל דבר כזה נמצא תחת מעקב, לכן לא יצרנו שום קשר עם גורמי חוץ. לא בטלפון ולא ברשתות החברתיות. ההחלטה התקבלה באמצע 2013. מאז התחלנו להיפגש ולשוחח על הנושא, וקבענו שנוציא את התוכנית לפועל בתחילת ינואר. וכך היה.